Sound drop, no? אדוני, כבוד השופט, אנחנו נמצאים בדיון, הכותרת שלו, האם לתת פסק דין של פינוי נגד הגלריה, בעילה קניינית. עזוב, אני קראתי את זה, אני מנתק את זה מהפרוטוקול. מה השעה? 17:50. בואו, אין לנו בזמן, חבר'ה. כן, כן. אפשר להתחיל. טוב, זהו, מתחילים? אתה מקליט? כן. כבוד בית המשפט, הדיון שאנחנו נמצאים בו היום הוא האם לתת היום פסק דין במסגרת קדם משפט מבלי שנשמעו העדים. ולמרות שבדיון שנערך בפני שופטת אחרת באותו תיק, נקבע שיש לתת רשות להגן ולשמוע את כל העדים. אני סבור שהמסקנה החד משמעית היא שיש לתת רשות להגן ולשמוע את המשפט, ובסופו של דבר גם לדחות את תביעת העירייה. בית המשפט אמר בדיון הקודם שהוא רואה את התביעה כתביעה קניינית שאינה קשורה לנושאים פוליטיים, לחופש הביטוי ולמשפט המנהלי ולהתנהגות הרשות. אני חושב שבמקרה שלנו זה דבר שהוא לא נכון, גם מבחינה משפטית וגם מבחינה ציבורית. הדיון היום הוא בעצם בנושא רציני וחשוב ממעלה ראשונה, וזה חופש הביטוי. חופש הביטוי שהוא זכות יסוד בכל מדינה דמוקרטית. ולא ניתן לראות את התביעה הזאת כתביעה קניינית פשוטה של בעל נכס שרוצה לסלק סוחר או בעל רשות שימוש. בואו נדבר קודם כל על העובדות שלמעשה הן לא שנויות במחלוקת. גם צריך לקחת בחשבון שבשלב הזה בקדם משפט צריך להניח שכל מה שאומרת ברבור הנתבעת הוא נכון. ואנחנו טוענים שקודם כל קניינית בשנת 2014 הגענו להסכם עם העירייה על ידי מר יוסי שרבי, שהיה אז ראש מנהל תרבות ופנאי, שהגלריה תישאר בנכס לפחות 10 שנים. ברגע שיש הסכם כזה, לא ניתן לפנות את הגלריה. גם זכות של בעל מקרקעין היא לא זכות מוחלטת. ברגע שיש לו הסכם עם סוחר או בעל רשות שימוש, ואין מחלוקת שהגלריה נכנסה לנכס כדין ובהסכמת ובידיעת ובשיתוף העירייה, הוא לא יכול לפנות את הסוחר או את הדייר או את בעל רשות השימוש מתי שהוא רוצה בלי מגבלות. יש לו מגבלות וההסכם הוא מגבלה. נקודה נוספת, כאשר שוב היו דיבורים על אפשרות של פינוי הגלריה, הנושא עורר סערה ציבורית, הוא הגיע למועצת העירייה, וניר ברקת הודיע באופן רשמי במועצה שהגלריה נשארת במקומה. יש גם הודעה רשמית של דוברות העירייה שצורפה לכתב ההגנה. יש גם הודעה רשמית של מר אופר ברקוביץ' שהיה סגן ראש העירייה והמחזיק תיק התרבות. וגם שוב פה אנחנו רואים התחייבות של העירייה שהיא לא יכולה לחזור ממנה. עכשיו, מה שקרה, שלאחר מכן הגלריה המשיכה לפעול, היו דיונים מול העירייה, אבל שהם היו יותר בכיוון של להסדיר את השימוש מבחינה משפטית ולא של פינוי. ואז, בחודש פברואר, מתוכננת בגלריה הרצאה של שוברים שתיקה. הרצאה שהיא לא הרצאה מפלגתית, אבל היא עוסקת בנושא שנוי במחלוקת פוליטית. שזה ההתנהלות של המתנחלים אל מול חיילי צה"ל בשטחים. יום לפני ההרצאה כותבת השרה מירי רגב, שרה בכירה במפלגת הליכוד, לראש היה ניר ברקת, שהיא מבקשת ממנו למנוע את קיום ההרצאה. הוא מקבל את הפנייה שלה, וגם הוא מבקש למנוע את קיום ההרצאה. בערבו של אותו יום, יום לפני ההרצאה, הגלריה מוזמנת לשימוע למחרת ב9 בבוקר. הגלריה מודיעה שהיא ואני לא יכולים להגיע בשביל אילוצים קודמים. ההרצאה מתקיימת ולאחר מכן נוקטת העירייה בהליכי פינוי. מה שאנחנו רואים שבעצם המסכת העובדתית מלמדת שהסיבה היחידה לפינוי הגלריה היא אותה הרצאה של שוברים שתיקה
או נקרא לזה פעילות שנויה במחלוקת פוליטית. אני חייב גם להגיד שאדוני אמר בדיון הקודם, וגם היום בתחילת הדיון, שהוא מקבל לזה שזו הסיבה. ולא הסיבה שהעירייה מציגה, כאילו היא צריכה אולי את הנכס למטרות אחרות. אז זה נתון שאנחנו מקבלים אותו כרגע כנתון שהוא לא שנוי במחלוקת. ואנחנו טוענים שאם זו הסיבה, ואדוני הסכים איתנו, לא ניתן לפנות את הגלריה. ישנו פסק דין שנקרא כל אחר בגליל, שעוסק במקרה דומה. הייתה עמותה שקיבלה רשות שימוש בנכס מקרקעין, מהרשות המקומית, קיימה במקום הרצאות ופעילות שהיא שנויה במחלוקת פוליטית, והרשות המקומית ביקשה למנוע את קיום הפעילות ולפנות את העמותה מהגלריה. בית המשפט העליון אומר שחופש הביטוי היא זכות עליונה, וצריכים לעשות מאמץ לממש אותה, הלכה למעשה, ולכן גם בנכס ששייך לרשות המקומית, צריך לאפשר פעילות שנויה במחלוקת פוליטית. ופעילות כזאת אינה סיבה לפינוי הנכס. המשפט אומר שאם מדובר פעילות מפלגתית, או אם מדובר במבנה חינוך, אז יכול להיות שאפשר וצריך למנוע. אבל לא אם מדובר בנכס השייך לרשות המקומית, וניתן בהקצאה או ברשות שימוש לעמותה. זה בדיוק כמו המקרה שלנו. יש גם חוות דעת של שני משנות ליועץ המשפטי לממשלה, גברת אורית קורן וגברת דינה זילבר, שהתייחסה למקרה דומה בבאר שבע, שגם שם יש נכס מקרקעין שניתן לעמותה. העמותה ביקשה להקרין סרט שעוסק במבצע של צהל בעזה, סרט שהוא שנוי במחלוקת מבחינה פוליטית. העירייה ביקשה למנוע את הקרנת הסרט ולפנות את העמותה מהנכס מקרקעין, ושתי המשנות של היועץ המשפטי לממשלה אמרו שהאיסור על קיום האיסור על קיום פעילות פוליטית, אדוני, בנכס מקרקעין של רשות מקומית, צריך לפרשו בצמצום, שרק פעילות מפלגתית אסורה, ולא פעילות שהיא שנויה במחלוקת פוליטית. ולכן, על פי העקרונות הבסיסיים של בית המשפט העליון, ועל פי העמדה של היועץ המשפטי לממשלה, ובהינתן שאמרנו שאין מחלוקת, שהסיבה היא אותה הרצאה ששוברים שתיקה, לא ניתן לפנות את גלריית ברבור. וברור שצריך לפחות לשמוע עדים, אבל בסופו של דבר צריך גם לדחות את התביעה. עכשיו, הייתה פה טענה שבנושא שיש תביעה קניינית, אי אפשר להעלות טענות שנוגעות לפעילות של הרשות. אז כמו שהצגנו בפסיקה רבה של בית המשפט העליון ובתי משפט אחרים, הדין במדינת ישראל הוא שכאשר רשות מקומית מגישה תביעה לפינוי הנכס, או כל תביעה כנגד האזרח, האזרח זכאי להעלות טענות גם מתחום המשפט המנהלי שנוגעות לפעילות של הרשות. חוסר תום לב, חוסר סבירות, שיקולים לא ענייניים, בתלות, בדיוק כמו פה. במצב שהאזרח הוא התובע, ישנה שאלה, האם הוא יכול גם לענות טענות שבגינם היה צריך אולי להגיש עתירה מנהלית או לפנות לבגץ. אבל הפסיקה החד משמעית שבמקרה שלנו, שבו העירייה מגישה את התביעה, אזי האזרח יכול להעלות טענות גם מתחום המשפט המנהלי שנוגעות לפעילות העירייה. ואין מקום לקבל את התביעה ולשלוח אותו לבית משפט אחר. עכשיו אדוני, מעבר לנושא המשפטי שדיברתי עליו, אני רוצה להעלות נושא חשוב מאוד, והוא אמון הציבור במערכת המשפט. מה שקרה פה, שהתיק הזה נדון בפני השופטת אפרת שמלה. והיא דנה בבקשה לרשות להגן. הכללים בבקשה לרשות להגן דומים לכללים למתן פסק דין במסגרת גטע משפט ללא ראיות. והם השאלה אם יש הגנה לכאורה לנדבד. השופטת שמעה ראיות, שמעה סיכומים וקבעה שיש לתת רשות להתגונן בכל הטענות. גם הטענות הקנייניות וגם הטענות המנהליות. אגב, פעמיים שהעירייה ביקשה צווי מניעה נגד פעילות שהנועדה להתרחש בנכס, גם היא דחתה את הבקשות לצווי מניעה. והנה זה פלא, השופטת שמלה נותנת רשות להגן, קובעת את התיק לשמיעת ראיות, ואז התיק עובר ממנה לשופט אחר, וזה אדוני. ואדוני, שאנחנו באנו וחשבנו שהוא יקבע מועד לשמיעת ראיות, אומר לא, אני חולק על השופטת שמלה, ואני חושב שאפשר לתת עכשיו פסק דין של פינוי, בלי לשמוע ראיות.
אז קודם כל אנחנו חושבים שזה לא בסמכות בית המשפט, כי זה בעצם להגיש ערעור על החלטה של השופטת. אבל מעבר לזה, מה יחשוב האדם הסביר שמסתכל על הדבר הזה מבחוץ? בוא נניח שאנחנו נמצאים במדינה אחרת, לא פה, שפה מערכת המשפט מצוינת ואין לי טענות כלפי אדוני. מדינה, נגיד מזרח אירופית, לא מדבר על דרום אמריקה או מקומות שברור שמערכת המשפט מושחתת, אלא מדינות במזרח אירופה. ואנחנו שומעים שיש תיק שבו מעורבת שרה בכירה בממשלה, שבו מעורב ראש עירייה שגם מתכוון והצטרף למפלגת הליכוד, והתיק מגיע לשופט א', או במקרה שלנו שופטת, שהוא חושב שיש הגנה, ובעצם חושב כנגד מה שחושבת הרשות, לפתע התיק עובר לשופט אחר, במקרה הזה אדוני, והשופט האחר בכלל לא שומע ראיות, חושב שיש מקום לתת פסק דין של פינוי עכשיו. מה יחשוב זה שמסתכל מהצד? אדוני, אני חייב להגיד בזהירות, אני לא מטיל דופי באדוני. הוא יחשוב שמערכת המשפט הזאת היא מושחתת. לא יהיה לו אמון במערכת הזאת. עכשיו, אדוני, יש כמה כללים בסיסיים במשפט. אחד, שהצדק צריך לא רק לעשות, גם להיראות. ומי שמסתכל היום מבחוץ, ואנחנו רואים את הקהל הזה של עשרות אומנים ואנשי תרבות שהגיע לפה, אם ינתן היום פסק דין פינוי, לא יהיה לו אמון, הוא יאבד את האמון במערכת המשפט. עכשיו, אני רוצה, אדוני, להפנות למאמר של השופט ברק, של הפרטים נתנו בטיעון בכתב. אומר השופט ברק, אחד היסודות הבסיסיים של הדמוקרטיה זה אמון ברכת המשפט. הוא מצטט את הסופר בלזק, שאומר, ברגע שמתערער האמון במערכת המשפט, זה תחילת התערערות הדמוקרטיה והמדינה התקינה. כלומר, החשיבות של אמון הציבור במערכת המשפט, היא חשיבות עליונה לקיומה של מדינה דמוקרטית. מצאנו פסק דין של פינוי היום, בנושא פוליטי, בנושא שמוערבים בו שרה וראש העירייה, ולאחר שהתיק עובר משופטת א' שקבעה שיש הגנה, לשופט ב' שפתאום חושב שיש לתת פסק דין של פינוי, זה לערער את אמון הציבור במערכת המשפט. חייב להגיד עוד משהו שמתייחס גם לטיעון הקודם שלי, מיוחס למלומד וולטר. אני אלכם, את כלות נשמתי, כדי להוכיח לך שאתה טועה וכנגד הדעה שלך, אבל אני אלחם על זכותך להשמיע את הדעה הזאת. זה בדיוק הנושא שעומד פה היום. לא חייבים להסכים עם שוברים שתיקה או עם דעות אחרות. אגב, בברבור מגיעות הרצאות מכל התחומים. אבל צריך להילחם על האפשרות להשמיע את הדעות האלה. גם בנכסים שהם נכסים עירוניים של עיריית ירושלים, כמו שהצגנו את זה קודם, על פי פסיקת בית המשפט העליון, וחוות דעת המשנות ליועץ המשפטי הממשלה. לכן אדוני, אני חושב שאנחנו הראינו שיש לנו גם הגנה קניינית, שיש לנו הסכם, והסכם מגביל את זכותו של בעל מקרקעין לפנות אדם שנמצא כדין בנכס, ואין מחלוקת שאנחנו נמצאים כדין. וגם הראינו שיש לנו הגנות מתחום המשפט המנהלי, שאין מקום לפנות עמותה, גם כאשר מתקיימות הרצאות שנויות במחלוקת, כל עוד זה לא פעילות מפלגתית. לאור זאת, אני חושב שברור, שיש אסור לתת פסק דין היום בקדם המשפט, צריך לשמוע את הראיות, כמו שקבע השופטת שמלה, ואני חושב שבנסיבות האלה, שאדוני בעצמו אמר, שהסיבה היחידה לפינוי, היא הרצאות שונות במחלוקת, שצריך לדחות את התביעה כולה. אני חושב שכל החלטה אחרת, ובוודאי מתן פסק דין היום, יהיה לא נכון, ויפגע באמון הציבור במערכת המשפט. וכמובן, בזכות הבסיסית של חופש הביטוי. תודה רבה. תרגיש, איך אתה עושה את זה בבית או במשרד? איך אתה מתכונן? אני מסתובב, אני מסתכל למעלה, למטה. כן. לא פה להסתובב, זה לא עובד. אבל טיפה שיש זוז שהוא יהיה בתנועה. להסתובב בפוקוס והכל, כאילו המצלמה הזאת יצאה. סבבה, אבל תנועה, הראש. לא, זה ברור. טוב, יאללה, חבר'ה. כן, עוד פעם.